כשהירח עלה מעל הרי ירדן, הצרצרים בחוף ים המלח פצחו בשירה, ואנחנו יצאנו למסע. זה מיקרופון פרבולי. פשוט מרכז את הקולות בצורה טובה לנקודה מדויקת. גם מגביר את העוצמה של הקול. הרעיון הוא לנסות שלושה אתרים שהם, אנחנו חושבים שהארצב יכול להימצא בהם, ולנסות כן אתר אחד, שהוא מייצג הרבה אתרים אחרים, של בולענים יבשים מצומח, ולראות מה קורה שם. תקווה שלי, שנשמע הרבה ארצבים שרים. יש פה שמורת טבע חדשה שנוצרת לנו מול העיניים. שמורת טבע חדשה זה בעצם בגלל שהים נסוג כל חודש, יורד ב-12 סנטימטרים. כן, כן, ממש. ויש פה פעילות מחולייתנים גדולים של זאבים וצבעים, עד לעולם שלהם של פרוקי רגליים. ציפורים שהם קננות רק כאן. אפשר להגיד קצת באירוניה שזה הצד היפה של נסיגת ים המלח? זה הצד היפה של נסיגת ים המלח, כן. כמה פעמים קיבלתם הזמנה להצטרף למשלחת מחקר שיוצאת לשייט לילי בים המלח כדי למצוא שם חיים? מה זה חיים? חיים שנעלמו. זה הגביע הקדוש של ים המלח? זה חד קרן של ים המלח, בטח. הוא די מגעיל בעצם. אחד המכוערים, אבל לחשוב שהיום בישראל, מדינת ישראל השקיעה כמעט 100,000 שקל כבר בלמצוא את היצור הזה. למה? למה? כי הוא מספר את הסיפור של המקום. הוא מספר סיפור, את אחד הסיפורים החשובים של ים המלח. ים המלח משנה את הצורה שלו, שבתי גידול משתנים ועובדים, והיצור הזה שהיה כנראה די נפוץ בשנות ה-70, 80, ומצאו אותו עד אמצע שנות ה-90, נעלם. זה סיפור שמתחיל לפני קום המדינה. חוקר צעיר בשם טוביה קושניר הוא היחיד שתיעד את ארצב ים המלח. קושניר נפל בשיירת הל"ה ב-1948, ואנחנו נותרנו עם הממצאים שלו, שנחים היום במוזיאון הטבע על שם שטיינהרט בתל אביב. זה ארצב ים המלח. נכון. הגביע הקדוש שכולם מחפשים עכשיו. בהחלט. מקווה שימצאו, לא בטוח ש... אני רואה שכתוב פה 14/7/47. נכון, זה כשאספו אותם, את הפריטים האלה. זאת בעצם הפעם האחרונה שבה הוא נראה בחיים. ושניר המנוח תיאר ביומן כיצד נשמע הצרצור של היצור. על סמך הרישומים שלו מלפני כמעט 80 שנה, מחפשים היום את הבן העובד בעזרת טכנולוגיה מתקדמת. שם יש את צרצרון פתלים, שהוא בדרך כלל מופיע עם ארצב ים המלח. יש לנו צרצר דו-קטמי, אוקיי? שזה ה... אני מבין שאתה כמו מפעיל סונאר בצוללת. אתה מכיר קול-קול? אני מכיר... אני מקווה שאני אכיר את כל הקולות פה. יש המון המון קולות של הטבע הישראלי שאנחנו... אין לנו תיעוד שלהם. לפני כשנתיים קיבלנו עוד חיים, דש מן העבר. החוקרים הצליחו להקליט אותו, וכך זה נשמע. זה ממש עכשיו תהליך של לבוא ולגלות עולם חדש של כל הנוף האקוסטי שיש לנו פה, והארצב הוא בהחלט חלק מהנוף האקוסטי הייחודי של ים המלח. אז אנחנו שומעים את הצרסיח, זה ציר כזה מאוד ארוך, אוקיי? Okay? אנחנו שומעים זי, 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 זי. זה איזשהו צרצר שעוד לא הגדרנו אותו. ויש לנו צרצר שעושה טי-די-די-די, טי-די-די-די, טי-די-די. זה צרצרון הדקלים. אין הרצאה וגם אין צרצרון הדקלים. יש פה מישהו שאי פעם ראה את היצור הזה? יכול להיות שראינו, אבל לא הצלחנו להגדיר אותו. אבל זה היה בזמנים שעוד לא ידעתי שאני מחפש אותו. כמה בוער בך לפגוש אותו? מאוד, אני מאוד אשמח לפגוש אותו. זה די מרגש, כי זה נותן לנו, כמו שהסברנו, זה נותן לנו את הסיפור של מין שחשבנו שזה נכחד. חשבנו שזה נכחד, ופתאום גלינו שזה באמת עדיין קיים. הארצב הזה מסמל חלק מהשונות. יש פה סביבה מאוד קיצונית, מאוד קשה. ובכל זאת הוא מצליח גם לחיות בה, מסתבר, וגם להיות שונה בה. והדבר הזה בעיניי הוא מאוד מאוד חשוב. כל מין יש לו את התפקיד שלו בסביבה שלו, ואנחנו אפילו לא ממש מבינים מה התפקיד שלו, אז חשוב לשמוע עליו. אנחנו אפילו לא יודעים מה הוא אוכל, ממה הוא ניזון. נכון. קשה.
רוצה שאני אבדוק? לא שומעים כמעט כלום עם כל ה... עם כל הרוח הזאת. אפשר לראות? זה המין הפולש? זה הפולש, כן. יש היבט תועלתני, כלומר בכל מין יכול להיות שנמצא איזה משהו כמו, לא יודע, תרופות, עניינים, כל מיני דברים שיכולים ישירות לשרת האנושות. דבר שני, כל מין כזה הוא בורג במערכת, אנחנו מנסים להבין מי מצליח לשרוד כאן ומה נדרש לחיים שלהם, ואז אפשר יהיה להבין איזה שטחים פה חשובים לשימור. והדבר השלישי הוא שמי שם אותנו להכחיד מינים, כלומר החבר'ה האלה היו כאן הרבה לפני שאנחנו היינו. אני חושב על העולם שנשאיר לנכדים שלנו, אפילו ארצב אחד פחות, בטח אריה אחד פחות, אבל כל אריה מתחיל בארצב, אז זה יהיה עולם הרבה יותר עני. אחרי 6 שעות שאפילו צרצור ארצב לא נשמע, החלטנו לוותר. נתקענו. לא לפני שכמעט נתקענו בין בולענים וצרצרים. לפחות הרווחנו ליל ירח רומנטי במקום הנמוך בעולם, בלי הארצב שנשאר בגדר נעלם.